אומרים שעם הבחורה הישראלית קשה יותר להתחיל מאשר עם בחורות אחרות. לכן, המומחים שלנו יסבירו לכם בדיוק מה לעשות, כדי שבפעם הבאה שתראה בחורה יפה, תדע בדיוק איך לקבל ממנה כפה. כלומר, איך להתחיל איתה נכון. אל תיתן לה את האופציה לסרב. אם תבוא עם מספיק ביטחון, היא לא תגיד לך לא. תקשיבי, אנחנו יוצאים מחר. לא. זאת לא הייתה שאלה, אנחנו פשוט יוצאים מחר. ממש לא. גם זה קורה. אבל תמיד יש פתרון. יש להכות בכוח בינוני על מנת לא להשאיר סימנים, אבל חזק מספיק כדי שלא תוכל להגיד לך שוב לא. תשקר אותה עד שהיא תזרום איתך. במשך אלפי שנים של אבולוציה, בזבז הגבר זמן על מנת להבין מה יגרום לבחורה לשכב איתו מהר יותר בהסכמה. טוב, אולי כבר תירגע שנייה. נמצא שאלכוהול ויהלומים מככבים בראש הרשימה. אלכוהול פשוט זול יותר. והנה גרמת לה לבוא אליך הביתה. רק אל תנסה לשקר רוסיות, הן ישתו יותר ממך. תהיה ג'נטלמן ותפתח לה את הדלת. לפתוח לה את הדלת מראה לה שאתה בחור מתחשב, ג'נטלמן, שאתה יודע לתפעל דלתות שונות ושיש לך מספיק שרירים בידיים כדי לפתוח כמה דלתות ביום. בצורה כזאת אולי תיפתח הדלת אל ליבה. תהיה רומנטי ברגע המתאים, ורק לבחורות שבאמת שוות את זה. את מקסימה. אני כל כך שמח שפגשתי אותך. את הבחורה הכי מדהימה בעולם. תודה. טוב, השעה שלך נגמרה, ואתה חייב לי את 500 שקל. לא נורא, ניסית. תראה לה שאתה בחור חכם שקורא ספרים. היי. תגידי, קראת פעם את הספר הזה? מומלץ שזה לא יהיה בני גורן, חתול תעלול או הקוראן. ואם היא לא אהבה את הספר שאתה קורא, כנראה שהיא פשוט לא בחורה מספיק אינטליגנטית עבורך. כמה טוב לדעת שהדבר היחיד שמפריד בינך לבין הבחורה הכי שווה בעיר הוא שהיא פשוט עוד לא פגשה את הנבוט שלך, נכון? אם אתה באמת רוצה לדעת איך להתחיל עם כל בחורה, היכנס לקישור הבא או הסתכל בפרטי הסרטון.